שבוע טוב ומבורך. לי קוראים אליהו מנצור מניו יורק, ואני מחסידי הרב רבנו הראשון לציון, קוראי ספריו, שומעי לקחיו, וגם הייתי חסיד של מורביו הראשון לציון חכם עובדיה עליו השלום. ותמיד כשהראשון לציון ההווה בא לניו יורק בענוונתו, הוא בא לבקר אותנו בבתי כנסיות ודורש. לפני שבוע בשבת סעודה שלישית היה לנו זכות גדול לכל הקהילה החלבית בניו יורק, שהוא בא אצלנו לדרוש בסעודה שלישית. איזה דרשה, שעה שלמה היו יכולים לשמוע כל דממה דקה, אנשים ונשים טף. ודרשתי במעמד הזה מה שעכשיו אני אגיד לכם ברשות הרב והרבנים. רבנו הארי עליו השלום היה אומר על הפסוק, הריעו לאדוני כל הארץ, שיש דברים שצריכים להפיץ בכל העולם. הריעו להשם כל הארץ, הוא אמר זה ראשי תיבות הלכה, הלכה, הריעו לאדוני כל הארץ. שאריזה למה שיש דברים שכל העולם צריכים לדעת, וזה הלכה. הגאון רבי אליהו מווילנה בכתבים שלו אומר על הגמרא, בראתי יצר הרע, בראתי תורת הבלין. אם אבן הוא נימוח, אז שואל הגאון מווילנה, איזה תורה היא כל כך חזקה שיכולה לקחת יצר הרע שהוא מאבן וזה נימוח? שאבן יהיה נימוח זה לוקח הרבה זמן, אבל יש איזה מין תורה שיכול לקחת אבן וזה יהיה נימוח בדקה אחת? איזה מין תורה זה? הגאון מווילנה אומר, זה לימוד ההלכה. איך? משל למה הדבר דומה? אדם הולך בשוק ורואה גלידה כשלה, הוא רוצה לאכול את זה, יש לו תאווה לאכול את זה, הוא קונה את זה, הוא מריח את זה, מתחיל לשים את זה בתוך הפה שלו, פתאום נזכר שהוא בתוך 6 שעות מאכילת בשר. פתאום מה עושה עם זה? עם כל התאווה, עם כל היצר, זורק את זה. מאיפה קיבל את הכוח הזה לשבור את היצר הרע בדקה כזאת? זה רק בגלל שהוא אוחז בהלכה. הלכה זה דבר שיכול לשבור את היצר הרע בדקה אחת. להבדיל, אדם שמעשן, שלא יעשן, זה אסור, כמו שהרב לימד אותנו, אבל אדם שמשנים קדמוניות רגיל בזה. הפסיכולוגים לא מבינים איך בא שבת והוא לא מעשן. זה לא ייתכן. אדם שמרגיל את עצמו כל יום יבוא 24 שעות ולא יעשן, זה אי אפשר, זה בלתי מוסבר. אבל למה הוא מפסיק? בגלל שיש הלכה. אז ההלכה כל כך חזקה שיכולה לשבור את היצר הרע, וזה הטבלין. ואמרתי, ובזה אסיים, בזכות הרב, שאריזל ידוע שהיה לו רוח הקודש, וידע שיהיו רבנים גדולים בישראל שיפיצו תורה בכל ישראל, בכל ארצות תבל. ומי הם? קודם כל, עטרת ראשנו, עליו השלום, חכם עובדיה, עם כל הספרים שלו, מיחווה דעת ויביע עומר והליכות עולם וכו' וכו'. ובנו, חכם יצחק, שיחיה לאורך ימים טובים, עם כל הספרים. עכשיו ראיתי שוט ראשון לציון, איזה תשובות, איזה פסקים, ושמעתי שרב כותב מאות תשובות כל שבוע. אז אמרתי, הריעו לאדוני כל הארץ ראשי תיבות הלכה, אבל המילה הריעו ראשי תיבות, הרב רבי עובדיה ובנו יצחק. כנראה שהרבנו הארי ידע שיבואו שני רבנים, ראשון לציון, ובעזרת השם הם יפיצו תורה בכל ישראל. אני מברך ברכת הדיוט וענוות חתר בני חכם שאני פה, לא ראוי ולא כדאי, אבל לעצות עשות צדיק חפצתי, שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים, אמן ואמן.